אם כהן עובד בבית המקדש, ראינו שהוא כבר מכיר קורבנות על גבי המזבח, אז תהיה בטוח בדין המיוחד שם שיושבים בלשכת הגזית, הם בדקו את המשפחה שלו לאורך ולרוחב. מי זה אבא שלו, מי זה אמא שלו, בדקו ומצאו שהכל בסדר. אבל כיוון שהוא הוציא מילה כזאת מהפה, בן אדם כזה אולי לא שמו לב, אולי היה איזה קיצור בהליכים של הבדיקה שם, ובאמת הראיה שבדקו ומצאו אחריו, ומצאו שבאמת פסול. ההוא הרמה. אתה לא אגדות מהתחלה. אתה לא נתת טוב. מהתחלה? למה לא? ההוא הרמה גם בסוף יהיה. בבית ומחוץ תצפנו. הרב אמר את היה בסליק, מטריף פסחים בירושלים, המחריב, כל בן אחר, לא יאכל בו, מענת, ירחים, משופרים, משופרים. חברות, היה איזה גוי אחד, שהוא היה עולה כל שנה לירושלים, היה נמנע ביחד עם כמה אנשים שם לקרבן פסח, היה בא להם ככה עם זקן, שם כיפה ליופי, הם כן, אני יהודי, מאיפה? משם באיזה יישוב בצפון, אתם לא מכירים. טוב. אנחנו לא מכירים אותו, ואנחנו שוחטים כבש, הכבש עולה 600 שקל, אני מוכן, כמה אנחנו, איש לפי אוכלות, תחסו על זה, אני מוכן לשלם, מוכן למזומן. וכל שנה היה חוזר וחזרה ליהודים שם בצפון, אמרו להם, בתורה שלכם כתוב, כל בן נחב לא יאכל בו, כל ערל לא יאכל בו, אני אוכל משופרה דשופרה, אני מקבל לחלקים הטובים בכבש. אז הם שמעו ככה, אמרו ל... אמר לה רבי יהודה בן בטירה, אתה לצחוק עליו, מי כספו לך מהעלייה? מה? הוא אומר, היהודים יודעים שאתה גוי. מה אתה אומר? אם יודעים שאני גוי, אז איך הם נותנים לי לאכול מהכבש? הם נותנים לך מעצמות. פעם נתנו לך מהעלייה? לא, לא, באמת לא נתנו לי מהעלייה. אתה רואה? צחקו עליך. הם יודעים שאתה גוי. הוא אמר, כן, אני אנסה לבדוק. שנה אחרת, כשהלך, אמרו לי, אז אמר לו, הם עלו, ספו לי מהעלייה. כי סליק לאטם, כשתעלה לשם, תגיד להם, תנו לי מהעלייה. אמרו לי, אז כשהוא עלה לשם, כי סליק, אמר לו, מהעלייה ספו לי, מה אתם צוחקים עליי? אתם לוקחים את כל החלקים השמנים לעצמכם, לי אתם נותנים ככה לגרד מעצמות. תנו לי להשם השומן המשובע. אמרו לי, עלייה לגבוה סלקה. מי אוכל עלייה? עלייה זה עולה על גבי המזבח. אבל לא מריח משהו טוב. אמרו לה, מי אמר לך לבקש ככה? אמרו לה, רבי בן בטירה. מה, אתם יודעים משהו? הרב אמר ככה לתת. אמרו לה, רבי יהודה בן בטירה. אמרו, מה היה ידי כמן? איך רבי יהודה בן בטירה יגיד לתת לו מהעלייה? בדקו בטרי, והשכחו דעלהו וקטלו. עשו קיצור דרך, הוא לא צריך כרטיס הלוך חזור. רק הלוך בלבד, נשאר שם, בעל הזיתים. שלחו לרבי יהודה בן בטירה, שלחו לרבי יהודה בן בטירה, שלם לך רבי יהודה בן בטירה, דעת בנציבים ומצודתך פורסה בירושלים. שלחו לרבי יהודה בן בטירה, אשריך רבי יהודה, אתה יושב בנציבים ומצודתך פורסה עד ירושלים. אתה יודע טוב איזה טריק לעשות לו בשביל שהוא יגיד, יכשיל את הפה שלו, יכשיל אותו, ובסופו של דבר גילינו שהוא גוי והרגנו אותו. מה שנשאר להבין, רבי יהודה בן בטירה, למה לא עלה לירושלים? הוא היה בירושלים. אמרו לו, אתה בן נציבים. ומצודתך פורסה בירושלים. אמרו לו את זה כשהוא אמר לו איזה בן נציבים, יש לו קשר. רבי יהודה בן בטירה אומר לו פעם, מה אתה אומר, מה, נותנים לך ככה, אני רוצה לבוא איתך, היה עולה איתו. אתה רוצה לדבר איתו. למה לא? מה, אין לו מצווה? גוי. מה זה קשור? הוא לא עולה איתו, הוא יעלה לרגל. יש מצווה, שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכוריך. ידע לבטח את עצמו, שלא משנה מה יקרה עם הגוי הזה, הוא יאכל אותה. גם אם הוא יעלם לו? כן, מה, אם הוא יחליט ללכת... מה אתה אומר, ידידיה? אולי לטלפון, תשאלה. למה? אולי הוא היה... הוא היה... למה רבי יהודה בן בטירה לא עלה, אביאל? אולי בתוסמך הוא היה... אולי מה? הוא היה נגוע אני ביתך. הוא היה נזר, לא היה בא. למה הוא לא... לא היה מפחד. מה אתה, הביתה... אם הוא היה אומר לו, אז שילך איתו בלי לה, זה יעקב אחריו. אין לו מה לעשות. אולי נתמע באותו זמן. לא, אבל בין כך צריך לעלות לירושלים צריך. אבל לא רק בן אדם אחד, זה... אנשים לא עולים. או, תוספות אומרים,
יכול להיות, הוא היה זקן. או שהוא לא יכול ללכת ברגליו. והמשנה אומרת במסכת חגיגה, זה בתחילת מסכת חגיגה, מי שהיה סומה באחת מעיניו, או שלא יכול להלך ברגליו, או שהוא זקן, אז הוא לא חייב לעלות לרגל. אז יכול להיות שרבי דוד בתרא, היה לו, קרה לו איזה מקרה של אונס, לא יכל לעלות, אז הוא פטור ממצווה של עלייה לרגל. הוא לא, אתה יושב שם ומצודתך פרוסה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. איזה אונס פוטר מעלה? מה? איזה אונס פוטר מעלה? זקן. לא, הוא זקן.